במדפסת, פתאום בבית, היא לבד עם עצמה כזה עושה, פתאום רעשים כאלה, אתה לא יודע מאיפה זה בא, נכון? היא פתאום כזה, אתה יושב, שומע כזה, אתה אומר, מה זה יש? מה, המדפסת פתאום החליטה לעשות מתיחות? מה זה הדבר הזה? כאילו המדפסת בבית כזה אמרה, אני חייבת למתוח גומיות, פתאום מה? עכשיו, הכל נהיה יקר, אתם יודעים כמה עולה מדפסת, יודעים? מדפסת עולה לא הרבה, 150 שקל, אתה יכול לקנות מדפסת, אבל כמה עולה דיו? דיו עולה 400 שקל, תקשיב, הלכתי לקנות דיו, הוא אומר לי, תקשיב, דיו עולה 400 שקל, אמרתי לו, מה, זה יקר? הוא אומר, נכון, אל תקנה דיו, תקנה מדפסת. קניתי מדפסת, מדפסת פעם ראשונה, יש לה מלא בדיקות, עושה לך בדיקות, מתחילה להדפיס לך עכשיו קווים ישרים, קווים עקומים, קווים אלכסונים, תשלח פקס, חצי שעה מדפיסת דפים, בודקת לך צבע, עשיתי את כל הבדיקות האפשריות, סיימתי, אני מקבל הודעה, נגמר לך דיו. מה עשינו? חזרתי לחנות, אמרתי, תגיד לי, מה זה? הוא אומר לי, נו, נכון. אני אומר לו, כמה עולה דיו? 400 שקל. אמרתי לו, זה יקר. הוא אומר, נכון, תקנה מדפסת. מפה לשם יש לי איזה 500 מדפסות עכשיו בבית.